פעם בשנה אני נוסע ללוס אנג'לס. באתי ללוס אנג'לס, בא איזה אחד ישראלי, חזקל, בא לקח אותי, אומר לי, עכשיו השקיעה עוד מעט, בוא נתפלל מנחה בבית כנסת מגן דוד, של הספרדים, מנחה בערבית, לקח אותך איפה שאתה רוצה. אני בא לבית כנסת, ראיתי איזה אדם אחד, כאב לי הלב, השבוע, הבן שלו, ברחוב הזה, הוא נסע עם אופנוע, בא אליו מאחורה איזה כבישי, נכנס בו, הוא נפל על הראש מהאופנוע ונהרג במקום. אומר לי, הרב, כדאי לך לבוא איתנו לבית שלו, נשאר את סופקן. באתי לבית שלו, וילה ענקית, ארוכה כמו הגלות. התאספו להתפלל מנחה בערבית. איך שהתחילו למנצח על הכתית מנחה, פתאום, כלב בולדוג שחור, דופק ברגל שלו, על החלון, שיפתחו לו את הדלת. האבא אומר לי, אני רציתי לפתוח לו. למה? אני ידעתי שזה הנשמה של הבן. שימו לב, רבותיי, מה זה עבירה? אשתו הייתה שם, אומרת לי, אל תפתח, אל תפתח! היא פחדה. כלב גדול, מפחיד, ראה שלא פותחים את הדלת הראשית. הוא גר שם 20 שנה. הוא יודע שיש דלת מהמטבח, מהגרז. הכלב הסתובב, פתח עם הרגל שלו את הדלת של המטבח, ונכנס לסלון, התיישב ליד אבא שלו! כל תפילת מנחה. כולם אמרו לי, אנחנו עדים, זה קרה פה בשבעה. האבא לא גירש אותו, ישב לידו. גמרו להתפלל מנחה, הכלב התחיל לעלות במדרגות לחדרי שינה. האבא אמר, אל תגרשו אותו, אני רוצה לעלות, לדעת אם זה הבן שלו, אם הוא ידע איפה הוא ישן. יש 18 חדרים. הכלב עלה, האבא עולה אחריו. עבר את החדר של ההורים, חדר של האורחים, חדר של הבן, חדר של הילדים. הגיע לחדר שלו, הכלב עלה למיטה שהיה יושן בילד ונשכב שם. מי טיפל לזה? האבא של הילד. הוא השאיר אותו שם במיטה, ירד, התחיל לתקות. איך שהתחילו ערבית, הכלב ירד, ישב ליד אב. אחרי תפילת ערבית הוא יצא החוצה הכלב, וחיכה ליד הדלת. האבא אמר, תנו לו גדינה, נתנו לו משהו לאכול. בבוקר קם הוא כבר לא ראו את הכלב. כשהאבא סיפר לי את הסיפור הזה, אני אמרתי לו, נכון שהבן שלך עבר את העבירה הזאת? הוא אומר לי, כן. וכתוב בגמרא, שאם עושים את העבירה הזאת, קופת אותו, מלפפת אותו ככל. כך כתוב בגמרא. בקיצור, רבותיי היקרים, קורכת אותו, מסובבת אותו כמו כלב. פריצות! אין ליהודי שום יחד, שום שייכות, שום קשר לגויה. איזה תומה כמה הזוהר מקפיד לא להתקרב לגויה, להיזהר מגויה. איזה תומה זה. רבותיי היקרים, אנחנו אומרים בתפילה כבר אלפי שנים ולא שמים לב. ומי יבוא הגואל? ומי? הוא בא לצלום גואל. הוא שווה פשע ויעקב עם המשל. הקדוש ברוך הוא יבוא, עול אותנו את בעלי התשובה בגוף. יגאל אותנו כולת עולם במהרה.